עורך דין זיו כספי ירחיב ויעיר עינינו בנושא. מר כספי, בבקשה. צהריים טובים, כיף להיות פה, אני לא מהצפון, היה לי דרך נעימה. אני מבין, ככה רק מהרבע שעה שאני שומע אתכם, שיש פה יוזמה להתארגן, אני רק יכול להגיד לכם שזה חובה. אני במקרה כיושב ראש תחום ההתחדשות עירונית בלשכת עורכי הדין, בוועדה הארצית של כל פורום הקניין והמקרקעין, גם כתבתי את נייר העמדה. אתה שומע אלעד, אתה עולה שם למעלה, את נייר העמדה על חוק המתווכים אני כתבתי. אז אני מציע ממש, אתם חייבים להתערב ברגולציה, אתם חייבים כוח, אתם חייבים ארגון, אתם חייבים מוסדות מסודרים, אתם חייבים חקיקה, ורק ככה יהיה סדר. הסכם הגג ברמת אליהו זה הסיפור המעניין, שאליו אני בעצם חותר, ופה תהיו קצת יותר קשובים, כאילו אם עד עכשיו שיאמרתי אז פה תקשיבו. כי זה הפתרון של קריית ביאליק ושל כל הקריות. עכשיו אני לא יודע כמה עתודות קרקע יש, אבל במקרה אתמול מתקשר אליי איזה בחור, ואומר לי, תשמע, יש לי קרקע בקריית ביאליק. אבל וואלה, מחר אני בקריית ביאליק. יש לו בתוכנית מסוימת שעוד לא יצא לפועל, בבניין של 88 יחידות דיור, או 85, אל תתפסו אותי, 22 יחידות דיור, והוא רוצה למכור אותם. אמרתי, רגע, יש קרקע בקריית ביאליק שבעצם מתוכננת ועוד לא נבנתה? לא נבנתה. לא רק זה, גם היה עכשיו מכרז, וזכה ההוא, וזכה זה, ויש לי לקוח שזכה פה. בקיצור, במקומות שיש בהם קרקע. אני כרגע אומר, לא עולם שכולו טוב, שאפשר להאחד את כל הקריות, או לעשות איחוד רשויות. ויש אדמות מדינה. עם ניצול נכון וחכם של אדמות המדינה, אפשר לפתור את כל בעיות הפינוי-בינוי, ואני כבר לא מדבר על ניוד זכויות בין הנגב לצפון. אני מדבר כרגע